איך אני אוהב לשתף בפעולות מוצלחות של לקוחות? בוא רגע ננסה לעשות ככה, לסגור אולי את השוחח שם שירמירו יותר טוב. יותר טוב? מה אתם? ייצור, תקשיבו טוב. עידו זינגר מברוניגז שיתף אותי בפעולה מוצלחת שחבל על הזמן. הוא מתעסק במטבחים לתחום התעשייתי, ומה שהוא עשה הוא פשוט פרסם עם מישהו מכיר יועצים קולינריים. הוא לא אמר למה, אבל הוא פרסם האם אתם מכירים יועצים קולינריים, ומלא התחילו לתייג מלא יועצים קולינריים, ויועצים קולינריים ביקשו איתו פגישה. למה? כי הם חשבו שהוא רוצה אותם בשביל עבודה. מה שבעצם בתכלס קרה, הוא רוצה איתם שיתוף פעולה. ומה זה בעצם אותו שיתוף פעולה? הרעיון הוא שהוא יפנה אליהם עבודה, והם יפנו אליו עבודה, ובעצם זה נקרא מחוללי עסקים. אז במקום לחכות לפגוש מחוללי עסקים, בואו תעלו הודעה בפייסבוק, הרי בפייסבוק כולם רוצים לעזור. אז תכתבו שאני מחפש יועץ תזונה, תכתבו אני מחפש שיפוצניק, זה לא משנה שאתם רוצים איתם שיתוף פעולה. תימנו מלהזכיר במה מדובר, רק תרשמו מחפש יועץ עסקי, מחפש יועץ קולינרי, תייגו מלא אנשים, כי הרשת החברתית זה מה שהיא עושה, היא מאגדת הרבה אנשים סביבה, וזה אחלה פעילות שיווקית, וכל הכבוד לעידו זינגר מברוניגז ששיתף אותנו בטיפ הזה. אז יאללה חברים, לכו לתת בראש, מחכה להגיב בפוסטים שלכם. ביי ביי.